עכשיו נושא של פרידה ממישהו, איך לשכוח אקס, געגוע למישהו, אוקיי? אז מה אנחנו יודעים? למה בן אדם... אחר כך נדבר, אוקיי, עכשיו, מה אנחנו יודעים בעצם? למה בן אדם מתגעגע, מה אתה יודע? לא, הרגל אבל אתה שוכח. כי הוא עושה לו טוב. כי? מתגעגע לטוב. מתגעגע לתחושה ש... יפה, מתגעגע לדברים הטובים, נכון? יפה. זאת אומרת, אם לדוגמה נגיד היית עם מישהי שהיה לך מאוד מאוד טוב איתה, ונפרדתם, אתה תתגעגע בגלל הדברים הטובים שהיה לך איתה, נכון? עכשיו, השאלה היא כזאת, איך יכול להיות מישהי שהיית איתה, בא לך מאוד מאוד רע איתה, ואתה עדיין מתגעגע אליה? גם הרע היה טוב. בהנחה, שהיה לך רע? לא, בסדר, זה תשובות טובות. רק רע? בהנחה שהיה לך רע, קרא איתה, אין הקצין, כי תגיד, היה לך גם טוב, גם רע, אתה מתגעגע לטוב ולא לרע, סבבה. בוא נלך, היה לך רע, קרא איתה, ואתה בשום פנים ואופן לא רוצה לחזור לרע הזה איתה, ונגיד אתה מתגעגע לבחורה. נגיד אתה מתגעגע לבחורה, הלאה, ואז אומרים לך, למה אתה מתגעגע? מה, אתה, יש משהו טוב שהיה שם? לא. אבל אתה עדיין מתגעגע. אולי הפוטנציאל שיכול להיות יש פוטנציאל. בדיוק, שנייה, לא, אבל זה חצי נכון, שנייה. בוא נחדד את זה בדיוק. בעיקרון בן אדם, מה מתגעגע? לדברים טובים. עכשיו, נגיד שאומרים לבן אדם, אוקיי, אתה רוצה לחזור לבחורה? הוא אומר, כן. ואיך תחזיר אותו, יגיד, אני לא רוצה אותה, בגלל הדברים הרעים. אז איך הוא מתגעגע? אז הרבה פעמים הגעגוע נשאר בגלל הדברים הטובים שחשבת שיכולים לקרות. אבל מה הסיפור, מה העניין? זה לא בדיוק ככה. הרב ככה, אתה נגיד יכול להיות עם מישהי, נהיה לך רע איתה, כל מה שקורה רע איתה, הכל. אבל כשאתה איתה, יש לך בראש תקווה שאולי יהיה לך רב אחד יותר, יהיה לך איתה טוב. ואת הטוב הזה, אתה מאבד את המחשבה שאומרת, אולי יום אחד יהיה לנו טוב ביחד, את המחשבה הזאת אתה מאבד כשאתה לא איתה. אז בעצם כשאתה אומר אני מתגעגע אליה, אתה לא מתגעגע אליה אישית, אתה בעצם מתגעגע, אתה לא מתגעגע למצב שהיית איתה, אתה מתגעגע למצב שכשהיית איתה, אתה חשבת שיכול להיות יותר טוב בעתיד באיזו צורה אחרת. מתגעגע לתקווה? בדיוק, מתגעגע לתקווה, בדיוק. רגע, חכה, חכה. אז קודם כל ככה, אז הבנו, אז אם בן אדם נגיד מתגעגע למישהו, למישהי, רוצה לשכוח את הבן אדם או משהו לעשות עם זה, אז קודם כל בוא נבדוק מה הדברים הטובים שאתה מתגעגע להם, כי אתה מתגעגע למשהו טוב. זה אחד, הלאה. שתיים, אם אין דברים טובים, נגיד הבחורה אומרת, תקשיב, הכל היה רע, אני לא יודעת למה אני מתגעגעת. כי כשהייתי איתו, לפחות נתן לך תקווה שאולי אמר לך תתחתנו ואין לכם משפחה. את מתגעגעת לתקווה שהייתה לכם ביחד, אוקיי? אבל בוא נניח עכשיו נלך עוד על האופציה, נגיד שהיה רע, וגם לא הייתה שום תקווה בכלל על העתיד. אז איך יכול להיות בכזה מצב נוצר געגוע? מה אתה אומר? יכול להיות שכל כך טוב לו במקומות אחרים, כשהוא הולך אליה, אז הוא מרגיש כמה טוב לו במקום אחר. לא. יפה. מה זה היה? מה זה רע? מה זה רע? אולי הרע? תסביר אותם. רגע, רגע, חכי, אבל אני לא אומר בכלל. הוא מרגיש כל כך רע איתה, וזה מדגיש לו את הטוב שיש לו במקומות אחרים. כן, אבל אז זה בעצם אומר שכשהוא איתה אמור להיות לו... אבל זה משהו פה מסובך. כי כשהוא איתה בסוף הוא מרגיש טוב או רע. רע, מרגיש רע, אבל שהוא עוזר אותה, שהוא יוצא ממנו. לא, אבל אז השאלה היא כזאת, תוך כדי שהוא איתה, הוא מעריך את זה שהוא איתה. תראה, אם הוא מתגעגע ללהיות איתה, זה אומר שכשהוא איתה יש לנו משהו טוב לו. יש משהו שטוב לו. או מזה שהיא טובה אליו, או מזה שכשהוא איתה יש לו תקווה שיום אחד יהיה להם טוב ביחד, והתקווה הזאת עושה לו מאוד מאוד טוב. אוקיי, אז מה אתה אומר? אז אולי שיש לו פה, יש לו... אתה נותן תשובה לשאלה אחרת. אתה נותן תשובה לשאלה אחרת מישהו שרע לו בקשר זוגי, ועדיין זה עושה לו טוב. זו שאלה אחרת. אבל זה צריך להיות במודעות שלו איפשהו, אפילו בתת מודע, אבל צריך להיות מודע לזה שאומר, טוב לי מזה שרע לי פה, כי ככה טוב לי במקומות אחרים. זה קונספירטיבי, אבל... אז אולי טוב לו, אולי הוא מרגיש טוב עם הרע הזה. אבל בכל רע יש גם מעגל. גם בקשר שהוא רע יש מעגלים. יש לך מנוחה מהרע, זאת אומרת, יש משהו רע, יש ריב שקורה, ואז זה סוג של רגיעה, זה לא מתגעגע כל פעם. נכון, אבל כבר בהתחלה שללנו את האופציה הזאת, אמרנו נגיד שזה רק רע. כן,
כן, אבל רק גם לא יכול להיות. לא, בוא נראה שרק קרה, למה לא מישהו שאתה רק קרה איתה? טוב, בקיצור, יש עוד סיבה איך יכול להיות שאתה מתגעגע למישהו או למישהו לדוגמה. יכול להיות שכשהייתי איתה לך רק קרה. וכשהייתי איתה לא לך שום תקווה לכך שיהיה לך טוב. אבל יש פה חידוד נוסף. נניח שיש לך פחדים מסוימים, נגיד פחד להיות לבד. פחדים מסוימים. זה לא, ואז שאתה איתה אין לך את הפחד. זה לא שכשאתה איתה יש לך תקווה שיהיה בעתיד טוב. אלא כשאתה איתה, יש דברים שלא רע לך, כי אתה, לא, כי אתה אומר, טוב, לפחות יש לי מישהי נמין. משהו שלא קשור אליי ספציפית לזהות שלה. נכון, אבל מה שאני מחדד, אבל מה שאני מחדד, נכון, מה שאני מחדד עוד פעם. אם אתה מתגעגע למישהו, למישהי, מחויב שאתה חושב שיש שם משהו טוב, 100%. וקודם כל בטוח ב-100%. תמיד יש משהו טוב. שאתה חושב שיש שם משהו טוב. עכשיו, זה יכול להיות משהו טוב שיש בברורה, בבן זוג ספציפי, באקס ספציפית. או שאתה חושב שיש משהו טוב, שיכול להיות משהו, או שיש לך טוב מזה שחשבת שיהיה טוב, או, שחשב, או שטוב לך מזה שחשבת, לא יהיה לי רע. יכול להיות עוד פעם מישהי שמתגעגעת למישהו, בגלל שבראש שלה אומרת, אוקיי, אני מפחדת שאני אהיה לבד, וכשאני איתו אני לפחות לא מפחדת שאני אהיה לבד, ואני מתגעגעת ללא לפחד שאני אהיה לבד. משהו כזה נגיד. אוקיי.